יש כאלה שחושבים, יש אנשים שחושבים, שאם בורא עולם הם מסדר לי פרנסה ברווח, אבל משהו, אתה יודע, בקלאס, ברווח טוב וגדול, אז היה לי יישוב הדעת, והיה לי נחת לשבת, ללמוד תורה, והייתי מקדיש יותר זמן ללימוד תורה. כי העושר בעין מביא עושר. אבל כבר לימדונו חז"ל, מרבה נכסים, מרבה דאגה, אומר התנא באבות. אדרבה, כמה שיהיה לך יותר כסף, וכמה שיהיה לך יותר נכסים, ויותר עסקים, יהיה לך יותר דאגות, ואם יש לך יותר דאגות, לא יהיה לך זמן ללמוד תורה. הגאון הצדיק רבי שבתאי יודלביץ, הרצליק לברכה, המגיד הירושלמי. היה לו תלמיד, שכל פעם הוא ראה את התלמיד הזה, היה בא לשיעור, כל פעם היה במצב רוח טוב, יום רביעי, במצב רוח ככה על הפנים. הוא, אתה יודע, פעם ראשונה, פעם שני, כאילו, מה קורה פה? יום רביעי, מה זה? יום של שוק, יום של יוצאת השמש, מה קורה פה? למה הוא, אתה יודע, מה קורה? הוא כל פעם, אתה יודע, פרצוף בעסק הזה. בא אליו רבי שבתאי, אמר לו, תקשיב, אני חייב לשאול אותך שאלה. אמר לו, מה? בוא תראה, כל השבוע אתה במצב רוח, טוב, סביר, צוחק, יום רביעי אתה במצב, בא לשיעור במצב תשעה באב, למה? אבל אני אגיד לך את האמת, כבוד הרב, אם עלית על זה, אז אני אספר לך. אמר לו, מה? בוא תראה, כבוד הרב. ברוך השם, אני מתפרנס טוב, יש לי פרנסה טובה. אבל אני רוצה כסף, שאני רוצה עושר, שאתה יודע שאני יותר זמן יקדיש ללימוד תורה, שיהיה לי יותר יישוב הדעת, שיהיה לי יותר כיף לבוא, לא טרוד, אתה יודע, עייף מהעבודה, בא לשיעור, רוצה יותר כסף. אמר לו, נו, אמר לו, אז אני כל יום שלישי ממלא כמה כרטיסים של אוטו, ואני באמונה, ובתפילה, ובתקווה, שהפעם אני מביא את המכה. אומר, ומגיע יום שלישי בערב, 22:00, אני עומד ככה, שומע מול המרקע, והמספרים מזוכים, והבאתי 2 בלי הנוסף. וזה מבאס אותי יום למחרת, לוקח לי זמן להתאושש. אמר לו הרב, אם כבר אתה מדבר, ידוע שהברכות שלך עובדות. אז אולי כבר יכולתי שאני אזכה בלוטו. אמר לו רבי שבתאי, כל ברכה שתרצה אני אברך אותך, שתזכה בלוטו, לך לרב אחר, אני לא מברך ברכה כזאת. אמר לו, למה הרב? דווקא אני שאני קבוע בשיעורים שלך, דווקא אני שאני מקפיד להגיע כל יום, לא מגיע לי ברכה שתברך אותי לזכות בלוטו? אמר לו, היא הנותנת, דווקא שאתה קבוע בשיעורים שלי, אני לא יכול לברך אותך בברכה הזאת שתזכה בלוטו. אמר לו, למה? אמר לו, כי אם תזכה בלוטו, תפסיק לבוא לשיעורים, חבובי. תזכה בלוטו, אני לא אראה אותך פה בכלל. אז עדיף שתישאר ככה, והעיקר תגיע לשיעור. לדידן אנחנו, עדיף שנשאר ככה ונגיע לשיעור, ולא שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו יותר ונתבלבל. ולכן אומר רבנו מפה ליועד, וזה מעשה הפלוני, היצר הרע, שעושה שאדם יצליח לפי שעה על ידי עוולה וביטול תפילות, וביטול גביעות עיתים לתורה, כדי להטעותו שימשיך ברשעתו.